עירוני יקרה לא ילדה, פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה, מבני ועולה, אמר אדוני, הרחיבי מקום ההולך, ויריעות משכנותייך, יתו אל תחסוכי, האריכי מיתרייך, ויתדותייך חזקי. כי ימין ושמאל תפרוצי, וזרח גויים מרעש, וערים נשמות יושיבו. אל תראי כי לא תבושי, ואל תקרמי כי לא תחפירי, כי בושת עלומייך תשכחי, וחרפת אלמנותייך לא תזכרי עוד. כי יבוא עלייך עושייך, אדוני צבאות שמו, וגואלך קדוש ישראל, אלוהי כל הארץ יקרא. כי כאישה עזובה ועצובת רוח, כרך אדוני ואשת נעורים, כי תימאס אמר אלוהיך. ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך. בשצף קצף הסתרתי פני רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך. אמר גואלך אדוני, כי מי נוח זאת לי, אשר נשבעתי. מעבור מי נוח עוד על הארץ, כן נשבעתי, מקצוף עלייך ומגעור בך. כי ההרים ימושו, והגבעות תמותנה, וחסדי מאיתך לא ימוש, וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך אדוני.